היום אנחנו בהלכות, סיומו שאתה איתי בהלכות. יש לנו גם הלכות וגם יש לנו את ההלכות חנוכה. מרן, שימו לב, אנחנו היום בהלכה י"ג, הלובש טלית קטן ומברך עליו הלובש טלית קטן ומברך עליו כשהוא הולך לבית הכנסת מתעטף בטלית גדול, צריך לברך עליו. נעמה דהליכה מביתו לבית הכנסת חשיב ההפסק. הוא לקח טלית קטן, התעטף בו, ואיך להתעטף, לבש אותו, או המצוות ציצית. אחר כך שלוקח טלית גדול, אם הוא בבית שלו, מיד לובש גם טלית גדול, לא צריך לברך. אבל אם הוא לבש טלית קטן בבית, הוציא מהארון, בירך עליו להתעטף בציצית. התעטף בו ולבש אותו. או על מצוות ציצית ולבש אותו. ואחר כך הלך לבית הכנסת, כשלוקח טלית גדול, צריך לברך עליו. זה פשוטה. צריך לברך. להליכה מביתו לבית הכנסת חשיב ההפסק. והיא מתפלל בתוך ביתו. הנה, אם היה דעתו מתחילה גם על טלית גדול ולא הפסיק בינתיים בשיחה או בדברים אחרים, אין צריך לחזור לברך. יפה. לא, זה בסדר, לא נורא. מי עושה דבר כזה? כנראה בזמנם היה. אדם, הוא צריך לעשות הפוך. ילבס בבית שלו את הטלית קטן, כשילך לבית הכנסת, יגיד בפה שלו בלשם יחוד, והרי אני מכוון לפתור טלית קטן שעליי. כן, כן, לא צריך, יכול לכוון רק, לא צריך, רק אני אומר שאדם יצא מזה, בן איש חי. אם פשט טליתו, אפילו היה דעתו לחזור ולהתעטף בו מיד, צריך לברך כשיחזור ויתעטף בו. הגעה ויש אומרים שאין מברכים. ואם היה דעתו לחזור להתעטף בו, ויש אומרים דווקא כשנשאר עליו טלית קטן, אז הוא צריך לחזור לברך. דעת מרן, אדם פשט את הטלית שלו, אחר כך רוצה עוד פעם להתעטף, צריך לחזור לברך. יצאת, פשטת הטלית, אנחנו חיות, חוזר, צריך לברך. אנחנו לא מברכים. ככה פוסק הבן איש חי, כף החיים. למה לדעת מרן השולחן ערוך, כשחוזר מתעטף, צריך לברך. אז כתב האור לציון שהפושט טליתו לקראת סוף התפילה, אחר 18, לא יחזור להתעטף בה, כדי שלא להיכנס לספק ברכות. כן. או, אם נפל זה בעיה. אם זה נפל, אז זה בעיה. למה? הוא לא היה דעתו להוציא את זה בכלל. אז זה לכול העלמא מברך. נראה עוד מעט. כמה זה חזר ולבש אותו טלית עצמו. אבל אם פשט את הטלית, אדם לבוש טלית אחרת, אז צריך לברך עליה. אם הוא פשט את זה וישר לובש טלית אחרת, צריך לברך עליה. למה לא היה מדעתו מתחילת שהוא לבש, שהוא ברך? עכשיו אם אדם באמת הוא פשט את הטלית והוא דעתו לבוש אותו עוד חצי שעה, זה כף החיים פוסק, צריך לברך. לא, למשל, בן איש חי אומר, אם אדם שעה הרבה זמן במרחס, בשביל הטלית קטן צריך כשיוצא לברך עליו. כן. תתבר, אם נפלה, הנה, אם נפלה טליתו שלא מתכוון, וחוזר ומתעטף, צריך לברך. והוא שנפלה כולה. אבל אם לא נפלה כולה, אף על פי שנפלה ובא, אין לו צריך לברך. גם דעת בן איש חי כך.
אבל דעת הכף החיים, אף על פי שמרן שולחן ערוך סובר שאם נפלת לדיתות צריך לברך, בכל מקום, מאחר שיש חלוקים בדבר, לא יברך. ספק ברכות להקל, אותו דבר פוסק חם עובדיה, יוסף, אותו דבר פוסק האור לציון. כן, אם נפל לו הטלית ממנו. כן. עכשיו, אם אדם בירך על הטלית ונפל מידו קודם שהתעטף והגביאו לאפשו, לא צריך לברך עוד פעם. אבל אם הוא עומד במרפסת ונפלה לחצר, צריך לרדת, מה הדין? יש מחלוקת, בנשחי אומר לא יברך. יש לפעמים, אדם בא לבית הכנסת, יש את הליטות שמונחים באיזה מקום, לקחת. הוא בא מסכן, בחר לו תלית, ורואה הכל יפה, בירך עליה. עוד הוא מברך עליה, בא אחד בעל התלית, אומר, אדוני, זה שמו בטעות שם. שלי, חטף אותה מידו. עכשיו, מה תעשה עכשיו? כמה שלא הייתה דעתו על התלית האחרת, צריך לחזור לברך. אבל כף החיים אומר, לא יברך. לא חייב שזה היה לפניו. עכשיו מה יהיה הדין? אתה שומע, נתנן. אחד היה לו, בא לקח תלית, לקח הרים את התלית, לברך עליה. ברוך אתה השם אלוקנו, בא אחד אמר לו, אדוני, זה שלי. ויש לו תפילין שלו שם. יכול להגיד, ברוך אתה השם אלוקנו, להמשיך את הברכה על התפילין או לא? יכול. יכול לסיים את הברכה אשר קדשן ומצא בצבנו נהיה תפילין. כן, אבל ככה פוסק. שנגיע לשם, כי אני לא יודע טוב. עד כאן, זה שלוש הלכות למדנו, יפה מאוד.